תחזוקת מבנים או בתים משותפים היא עניין המצריך ניסיון, ידע והמון סבלנות. לכן, הבחירה הנוחה והמשתלמת לדיירים ולבניין היא להיעזר בחברת ניהול מקצועית. אם גם אתם רוצים לחזור הביתה לבניין מטופח ומתוחזק, בוהק מניקיון שתענוג להיכנס אליו, בניין שבו המעלית הקינה, הלובי מבריק והכל מסודר ומאורגן, אנחנו הכתובת שלכם. תכירו את חברת ברנד סנטר בע"מ. חברתנו מספקת שירותי ניקיון והחזקה ללקוחות פרטיים ולגופים מוסדיים וציבוריים, ומציעה מגוון רחב של פתרונות מקצועיים לבניינים ובניינים חדשים בשנת הבדק הראשונה, אחרי שיפוץ או בפרויקטים של התחדשות עירונית, וכמו כן מציעים שירותי אב בית, שירותי ניקיון, ניקוי חלונות פנים וחוץ, החזקת בריכות וחדרי כושר, תחזוקת מערכות כגון משאבות, גנרטורים וחיבוי אש, ניהול גבייה מדיירים, שירותי גינון מלאים, שירותי הדברה ועוד הרבה. החברה מונה עשרות עובדים ומנהלת מבנים ופרויקטים רבים בפריסה ארצית. אנו מתמחים במתן פתרונות לבניינים במגוון גדלים ושימושים בטווח תקציבים רחב. אתם מוזמנים לבקר באתר שלנו, לקבל עוד מידע וכן ליצור קשר.